מה קורה חברים? כאן לידור דיין, אמרתי לכם שאני אשים ג'קט. אז אני כאן בבניין שנקרא וויליאמס טאוור, וויליאמס טאוור זה אחד הבניינים הכי גבוהים ביוסטון, טקסס, וזה בניין שכל החברות הכי גדולות בארצות הברית נמצאות, בעיקר של בנקים וכאלה. אז ניסיתי להיכנס לי ככה, למצוא חברות שאני יכול באמת לדבר, כי אתם יודעים, לדבר הרבה זה יפה, אבל אני חייב באמת לעשות את העבודה, אז אני יוצא החוצה וכמה שיותר מנסה ליצור קשרים. אז אנשים חושבים ש... כאילו זה נראה מוזר, אתה בא, מה אתה רוצה, פובליק ספיקינג וזה, אז ישר כאילו נרתעים ממך. אז הלכתי לכמה חברות, ניסיתי אפילו את ברקשווי האטווי, שזה חברה של וורן באפט, ולא ממש צלח, אבל אנחנו ממשיך לנסות. כמובן, אנחנו לא מבטרים. שנייה רגע, אני אצא. ובכל מקרה, מה רציתי להגיד לכם? שתמיד יש דרך אם אתה מחויב. אז גם אם מעיפים אותך מהבניין הכי גבוה ביוסטון, טקסס, זה לא יכול להוריד לך את המורה למטה. אז אני אעשה את הריסרצ' שלי. לקחתי לפחות את השם של המקום הזה, ולפחות את זה הם הביאו לי. ועכשיו אני אעשה קצת ריסרצ', באמת יחפש את כל הכתובות מיילים וישלח מיילים לכמה שיותר חברות, עד שנמצא מקום שיסכים לקבל ולשמוע את מה שיש ללידור דיין להגיד. נקודה. תראו איזה בניין גבוה אגב. שנייה, אני לא מצליח לצלם אותו מרוב שהוא גבוה. פאק. אני אצלם לכם את זה רגע שנייה. אז כן, בכולנו יש את זה. אני שם את עצמי בכוונה ככה, כי אני רוצה להראות לכם שגם אני, גם לי יש את הפחד הזה. גם אני, כשאני הולך פתאום למקום שאני לא מכיר, ואני לא מכיר אף אחד, ואנשים מסתכלים עליי בצורה מוזרה, אז כן, בכולנו יש את הפחד הזה. בכולנו יש את הקטע הזה שהלב שלך דופק מאוד מאוד חזק, ואי אפשר להימנע מזה. זה פשוט לקבל החלטה שברגע שהתחייבנו לעצמנו שלא משנה מה קורה, אני ממשיך ואני עושה ואני מתמודד עם הפחד ואני עושה את זה בכל זאת, אז אתם תתחילו לייצר יותר ויותר מומנטום ושריר. אז כן, יש לי רגעים פתאום שקשה לי, פתאום אני חוזר קצת אחורה, אני מאסס, אבל אני ממשיך, אני ממשיך ואני משתדל ואני עושה את הכי טוב שאני יכול במה שכרגע יש לי. וזה מה שאני רוצה שתבינו, שלא משנה מה המצב שלכם, אתם תמיד יכולים להיות טובים יותר בזה שתתנסו ותעשו יותר ויותר, כי ככל שתעשו ותרחיבו את הגבול הזה שיש לכם בראש וכל הזמן תתמודדו עם יותר ויותר דברים, אז מה שיקרה, אתם באמת תתחילו לפתח יותר מומנטום וביטחון. כי כשאנחנו עושים משהו מספיק פעמים, אז יש לנו מה שנקרא בסיס מספיק חזק, ואז אנחנו ממשיכים לעשות. אז עד כאן לסרטון הזה חברים, תאחלו לי בהצלחה, אני אמשיך לנסות עד שאנחנו נמצא את המקום. טוב, אני אוריד את הג'קט הזה כי כבר נהיה לי חם מזה. אז ביי, והכי חשוב, אל תשכחו לחייך, נתראה בקרוב.